מעצרם המפתיע של שלושה תלמידים בני 15 בחשד שרצחו את נהג המונית דרק רוט בהרצליה. בית הספר היה במצב של סלימה, אימה בבוקר, וזה כולל אותי, זה כולל את הצוות. פחדנו שגם רצח אותנו. נמצאו היום שני הצוללנים שנעלמו אתמול מול חופי נהריה. המטרה להגיע להתקרב לחוף, שסיכוי הרבה לא היה. לא טוב למות בעד שום דבר, ערך החיים הוא ערך עליון. לא בעד ארצנו, לא בעד אהבה, לא בעד שנאה, לא בעד שום דבר. את ישראלית אמיתית? אני לא כל כך יודעת מה ההגדרה של ישראלי אמיתי.